הלו? הלו, זאת שרית דרשן, הסופרת? זו דפי. דפי? דפי תולעת הספרים? כן, זאת אני. היי דפי, מה שלומך? האמת היא שלא כל כך טוב. אני כאן בבידוד, וברוב הלחץ והדכדוך, אני גרסבתי פה עכשיו 3 חבילות נייר טואלט אחת אחרי השנייה. אוי ואבוי. והכי גרוע זה שאין פה אף אחד שיקרא לי סיפורים. מה, אבל את תולעת ספרים? לא, אני רק מכרסמת את הספרים. אני לא יודעת לקרוא. הבנתי. אז אני אקרא לך את הסיפור. את רוצה שאני אקרא לך ספר? באמת? תודה, כן, בטח. רגע, אז מה אני אקרא לדפי? אני אקרא לה את צו על הגב. כתבה שרית דרשן, זו אני, ועירה מיכל גליק. היה זה יום רגיל של סתיו, ויהושע הצב צועד ביער ושר, שיר צבים קצבי ומאושר. אך מה זה? עננת אבק? אולי זה טנק? לא, זהו איש גדול, פשוט ענק, צועד ביער במהירות ובטעות בועט ביהושע. מתהפך יהושע 2 ו3, נחבטים באדמה רגליים וגם ראש. איפה הרגליים? איפה הזנב? איזה ביש מצב. ראיתם פעם צב שוכב על הגב? צב על הגב, איזה ביש מצב. מה עושים עכשיו? שוכב כך יהושע הצב על הגב, אומלל, עצוב, דומעות עיניו. לפתע הוא שומע קול, שמאל, ימין, ימין ושמאל. צעידת חיילים. בשביל עוברת שיירת נמלים. בראש צועדת נמרצה, המפקדת החרוצה, עוצרת וביהושע גוערת. רק טיפוס עצל כמו צב באמצע היום שוכב על הגב. קדימה בנות, המשכנה לצעוד, מישהו ביער צריך לעבוד. יהושע לא מספיק להסביר מאומה, לא למה ולא מה, או אפילו לצעוק, הצילו, עזרה, והשיירה עברה. זיקית מחליפת צבעים עוברת בחיפזון. היי, צב, אתה בכיוון הלא נכון, ואת צוחקת במלוא גחון. רגע, יש לי פתרון, פשוט נטוש את השריון. לנטוש את השריון. מביט יהושע בעצב בשריון, שהגן עליו בגשם וצינן אותו בחום. בבית שבנה במו ידיו, הספות, השטיחים והתמונה, הכלים שקנה במחירת סוף העונה. השריון מלווה אותו עוד מבית הוריו, בלעדיו הוא לא יהיה צב. צב על הגב, איזה ביש מצב. מה עושים עכשיו? ביער התרגשות והמולה. צועד לו השועל המועמד לממשלה. הוא נעצר ליד הצב וקורא בקול נרגש, צב הפוך על הגב זה מחדל של ממש. ואל העיתונאים נואם בלהט רב, בתקופת כהונתי נהפוך את הצו. הוא מנשק את יהושע על שתי הלחיים, מצטלם עמו, לוחץ ידיים ורגליים מול כולם ונעלם. יהושע כמעט נתפס לייאוש, והנה על הבטן נחת לו יתוש. יתוש קשוח עם חזה נפוח. מה קרה? שואל היתוש את הצב ועייף. באמצע היום אתה סתם משתזף? לא משתזף יתוש, עונה הצב. קרתה תאונה ואני על הגב ואין מי שיעזור. בוכה הצב יהושע ללא מעצור. והיתוש בקול נחוש, בוא חבר, תן לי יד, אהפוך אותך מיד. מנסה היתוש שעה, שעתיים, 3, אך שום איבר לא זז, לא הרגל, לא הראש. מודה היתוש ביושר, אני לא כל כך בכושר, כמעט מאולף,
מנגב את הזיעה מהאף ואף. כבר מחשיך והלילה יורד. יהושע על הגב והוא כל כך בודד. כדי להתגבר וכדי שיהיה קצת יותר נעים, שר יהושע לעצמו שיר צבים עצובים. צב על הגב, צב על הגב, איזה ביש מצב, מה עושים עכשיו? וכך, מרוב מבוכה וצער, כל חיות היער באמצע הלילה מתכנסות לישיבה, חייבים להחזיר את השקט לשכונה. אם הצב ימשיך, מאיימת החפרפרת, מהיער הזה אני מיד עוברת. כן, אומרת הארנבת, צריך למצוא פתרון. הארנבונים שלי לא מצליחים לישון. חוסר התחשבות, צועקים הטווסים, ובטריקה סוגרים את התריסים. והצבוע מזהיר, אם הצב ימשיך לשיר, כל התושבים יעברו לעיר. יהושע מיוחזב, הם חושבים רק על עצמם, ומי יחשוב עליו? צב על הגב, צב על הגב, איזה ביש מצב, מה עושים עכשיו? את היער מאיר בוקר בעיר. מתמתח יהושע הצב, פוקח את עיניו, ונזכר איך השתנו חייו. מביט יהושע לצדדים, את עיניו בתחינה כלפי מעלה, מרים, ואז כמו בחלום או אגדה, רואה יהושע מראה נפלא. שמש עולה, רקיע החול מנצנץ, עלים נושרים מראש העץ. רואה יהושע את כל התמונה, ולא כמו שתמיד ראה, רק את פני האדמה. מתרגש יהושע וליבו עולם. האם זה אמיתי? ואולי הוא חולם? האם יש בכל העולם צב בן צביים אשר ראה כמוהו את כל השמיים? ממש צב מלכותי, אחד בדורו. דמעות התרגשות זולגות על צווארו. ברוב שמחה יהושע רוקד. כל הגוף משתקשק ורועד, ימין ושמאל ולכל הכיוונים. הראש שלו בעננים. ופתאום מה קורה? ממש בקלות. שקשוק לימין, ואז התגלגלות. אוי, זה נפלא. ממש יהושע נרגש. על האדמה הרגליים והראש בשמיים. יש 1000 דברים להספיק עד ארוחת הצהריים. ומה עושה צב כשהוא מאושר? הוא שר. וואי, אני כבר מרגישה הרבה יותר טוב.